קרון הינה מחלת מעי דלקתית כרונית. זוהי מחלה בפעילות מערכת החיסון גורמת נזק משני לרקמות ולאיברים. על הגורמים למחלה ומאפייניה בסרטון הבא. מחלת קרון היא מחלה דלקתית כרונית של המעי. המחלה יכולה לערב כל חלק של דרכי העיכול, מהפה ועד פי הטבעת, כאשר המחלה מערבת בשכיחות הגבוהה ביותר את המעי הדק הסופי, שנקרא גם איליום טרמינלי, ולאחר מכן את המעי הגס. מבחינה קלינית, למחלה יכולים להיות מספר ביטויים, כאשר הביטוי הראשון הוא הביטוי הבסיסי, הוא תהליך דלקתי, שהחולה חווה אותו בצורה של שלשולים וכאבי בטן כתוצאה מפגיעה ברקמת המעי. צורה נוספת שהמחלה מתבטאת היא צורה חסימתית, זאת אומרת שנוצרות היצרויות בחלל המעי כתוצאה מהתהליך הדלקתי, מתהליך הריפוי של הדלקת הזאת. החולה יחווה את האופי הזה, את המחלה שמתאפיינת בכך, בכאבי בטן, בתחושה של נפיחות בטנית וברעשים. הצורה השלישית היא צורה של יצירת פיסטולות או נצורים בעברית, שזה איזשהו חיבור שאיננו תקין בין חלל המעי למעי אחר, חלק אחר של המעי, לעברי בטן פנימיים או לאור, הן באזור קיר הבטן, הן בתוך הבטן והן לאזור של פי הטבעת, מה שנקרא אזור הפריאנלי סביב פי הטבעת. הסיבות למחלה אינן ברורות. ההנחה היא שמדובר באינטראקציה בין גנים לבין גורמים סביבתיים שגורמים לשפעול של מערכת החיסון בצורה לא תקינה, וכתוצאה מהפעילות הבלתי מבוקרת של מערכת החיסון נוצר הנזק למעי. עד היום התגלו כ-160 גנים שקשורים לקרון ולקוליטיס, כאשר הגנים הללו חלקם חלוקים בין הקרון והקוליטיס וחלקם ספציפיים לכל מחלה. הגורמים הסביבתיים שנחשדים בקשר הם חיידקי המעי בראש ובראשונה, שהמחשבה היא שכנגדם מכוונת פעילות מערכת החיסון, וגם גורמים כמו עישון. עדיין לא ברור לנו בדיוק איך העישון משפיע, למרות שהוא משפיע בצורה מאוד מאוד חזקה על מהלך המחלה, ושהמערכת החיסון, שבחולה שיש לו את הרקע הגנטי השונה הזה, משתפעלת בצורה שאין עליה בקרה, וכתוצאה מכך גורמת נזק. דבר נוסף שהולך ונראה לפחות בחלק מהחולים, היא העובדה שכנראה לא מדובר בפעילות יתר ראשונית של מערכת החיסון, אלא דווקא בחסר חיסוני מסוים שגורם לתגובה משנית של פעילות יתר של המערכת, שהיא גורמת את הנזק לרקמות השונות. כאמור, המחלה היא בעלת רקע גנטי, ולכן אנשים שיש להם קרובי משפחה נמצאים בסיכון יתר ללקות במחלה. המידע שיש היום הוא שבעולם המערבי קרבה משפחתית דרגה ראשונה היא מעלת הסיכון ללקות במחלה פי 10. אם יש לך גן ספציפי, כמו למשל NOD2, שנמצא ב-40% מהאוכלוסייה, מהחולים בעולם המערבי, הסיכון עולה עוד יותר. עם כל האמור לאל, המידע שיש לנו מאפשר לנו היום לאפיין את הנושאים, את נושא הגנטיקה ואת נושא הפלורה של חיידקי המעי, באופן שנותן תקווה לשנות את המהלך הטבעי של המחלה בעתיד על ידי טיפול בגורמים הספציפיים שמופרעים על ידי כך שאנחנו מבינים את המנגנון, ובכך לנסות למנוע את תופעת המחלה בכלל, או לשנות את המהלך הטבעי שלה ולמנוע סיבוכים בעתיד.